شمع إسرائيل أدوناي إلهينو أدوناي حاد. שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושנעמתם לבניך, ודיברת בם בשבתך, בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך, ובקומך, וקשרתם לאות על ידך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך, ובשעריך. והיה אם שמעו תשמעו אל מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום, לאהבה את אדוני אלוהיכם לעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, ונתתי מטר ארציכם בעיתו יורה ומלקוש, ואספת דגניך ותירושך ויצהריך, ונתתי עשב בשדך לבהמתך, ואכלת ושבעת, הישמרו לכם פן יפתה לבביכם, ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוותם להם. וחרה אף אדוני בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר, והאדמה לא תיתן את יבולה, ועבודתם מהרה מעל הארץ הטובה אשר אדוני נותן לכם. ושמתם את דבריי על לבביכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לאות על ידיכם, והיו לטוטפות בין עיניכם, ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם בשבתך, בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך, ובקומך, וכתבתם על מזוזות ביתך, ובשעריך, למען ירבו ימיך וימי בניכם על האדמה, אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כימי השמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, והיה לכם לציצית,
וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תתורו אחרי לבביכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם ארץ מצרים להיות לכם אלוהים אני אדוני אלוהיכם אמת, אדוני אלוהיכם אמת.